אהלן חברים, אהלן. שלום. שאני צועקת, שומעים אותה? עוד פעם? היי. היי, שמעתם? אין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר. דרדור, דרדור קבוע, אבל דרדור קבוע, עקבי, כמו שאנחנו אוהבים. בוס, אני ושרה, יש פה איזה גם רולר זרוק פה לפתיונות. לא מצלם לכם אותו, אבל אם תהיה התרחשות, אני מבטיח לכם שאנחנו נפנה את כל תשומת הלב לרולר. בינתיים נשב בבוס, אני ומלכת הבוס. תודה. תראו את שרה, תראו את שרה, תראו. תראו איזה חיוך, כאילו 400. אותה התרגשות. זה נקרא תשוקה לדייג. נכון. לא משנה איזה זה. או. או, זה נחמד, משהו נחמד. ואני מתענג עליו, שרה. אבל אפשר לראות אש. כן. זה נחמד? מאוד. יפה מאוד. נחמדובסקי. לך לשרה, לך. הופה. איזה קפיצה הולכת. רגע, גם אני אביא אחד. רגע, זה הקינה אוכלת אותי. הקינה אוכלת אותי. הנה. הקינה אכלה אותי. מה זה? תראי איזה מושט זה. מה? מה זה הצבע הזה? שחור? פסים כאלה. אל תאתגרי אותי בצבעים. זה מרמיר. הם היו בחוף אמנון. אה, באמת? מה אתה... או, רגע, רגע, רגע. או. כן, חתיכות יפות, כן? מאופרות, מסקרה, ליינר. ליינר. את מה? את הגודל. את הגודל. כן. אולי את הגודש באף אני אראה. את הגודל. גודל. הופה! הנה מלכת הבוס. הנה מלכת הבוס. חתיכה יפה. אמרתי לך, אל תעש... לא, כל הכבוד לך לצערי. תראה איזה יפה. ממש יפה לצערי. אלופה. חבר'ה, הקינה אוכלת אותי מה שקרה עכשיו. ראיתם איזה דג יוציאה? הקינה אוכלת אותי. יו. וואו, וואו, יו, איפה המצוף שלי? או, ראיתם, ניסתה להסיח את דעתי. אבל גם אני הוצאתי, ותראי איזה צבע. תראי חוסף ארגון, יותר יפה משלך. נכון, זה צבעוני. צבעוני. שלא יהיה בשחור לבן. כן. אדיוס. אני ארגיע לך למה פספסת אותו, כי הוא בא לכיוון שלי, והוא אמר לעצמו, אני רוצה לאכול מהפיתיון של ליאור, הוא יותר פג תוקף, ובא לי פג תוקף. את לא מאמינה לי, אה? אני אביא אותו שרה, אל תדאגי. הנה הוא. כן. הוא לא היה גדול מה שאכל לך, את רואה? הנה, הבאתי אותו. הוא לא היה גדול. הוא היה נחמד. הוא גם לא מסטול, הוא סחי. טוב, למי שהתעקש, הנה הרולר. אני עכשיו מגלגל לבדוק. שרה אמרה לי, ליאור, תבדוק למה הרבה זמן עבר. אז אני מגלגל לבדוק, אולי יש פה איזה גופה של מושט. אה, שרה? אני מרגיש משהו. כן. לא גדול, אבל יש משהו. לא, בהחלט יש משהו. מה זה? ששבש. היא אומרת, היא מנסה לנפח את התפיסה. הנה ששבש, חבר'ה. ששבש בקפיצה. בגלל זה ככה חשדנו שיש משהו. שחרר אותם. את החבר'ס. תודה רבה. את אח שלו. שיצא איתו להרפתקה.
תודה רבה. הופה! מה יפה? מה זה ככה? שניים! איזה יפים! תראי, תראי, תראי! וואי, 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 זה שש בשראי! תני לו בפיסוקית! שרה, לא רוצה להלחיץ, עוד היום אם אפשר. איזה יופי, תראו את הפיסוקית. זה הפיסוקית של ליאור. איזה אליפות. כמה שרע לי, אתם לא מבינים. ליאור, אתה רוצה לאכול? לא, הדג רוצה לאכול. תראי איזה חתיכה חמודה, שרה. או, יפה מאוד. יפה מאוד, חבר'ה. מרמיר, והיא אומרת יפה מאוד. כן. טוב. מרמיר. בגלל הפסים, שרה קוראת לה מושתי מרמירים. אין עם מי לדבר. וואו, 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 וואו. מה? מה, לא ראית? וואו, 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 שרה, סתכלי, סתכלי. יש משהו, יש משהו. שרה לי, יש משהו, הפעם יש משהו. כן. תקוע איפשהו. רגע. אני לא רוצה לגלגל, לא רוצה לתקוע אותו. רגע. הנה, אני מביא אותו. כן, כן. כן, כן, יש, יש, יש. הופה. הופה, הופה, שרה. הופה. הופה. וואו, וואו, משהו גדול, שרה. הרשת פה, הרשת פה. וואו, וואו, וואו. מה זה גדול, את יודעת? וואו, אה? אשכרה קשה לי. לא יודע. אופה, ראיתי את הפה שלו. לא, זה מושט גדול אולי? מה, זה ענב? מה זה? מושט, מושט. אה? אה, זה קרפיונה! יפה! תראי איזה קרפיונה, יפה! איזה יופי! תראה כמה הוא יפה! שלום לך! מוצ'אצ'ו! חיכינו לו, אה? כן, תסתובב, סחחורת. אליפות. שרלה! חיכינו לקרפי. לאיזה הפתעה ברולר. מדהים. חבר'ה, הוא לא בומבה, אבל תראו את הצורה שלו. צורה כמו האם. כן, כן. יש לו צורה מיוחדת. פילינאז' על הקפיץ, קצת נחת, הרבה מושטים קטנים, בינוניים, שרה חוגגת היום כרגיל, על חשבוני, על חשבוני, ראיתם, ממש על חשבוני, לא רואה בעיניים, לא מפרגנת, לא חשוב, עזבו, לענייננו. תראו איזה קרפי. יאללה, נמשיך הלאה? אליפות! אחת המפלצות, אם לא, מה זה יפה? אחת המפלצות! אוי, אין עם מי לדבר. הופה! קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות! אהלן! אמיגוס, אנחנו עושים איזה אתנחתא קלה מהנקודה, קופצים לאיזה נקודה חמה אש ל-10 דקות, אפילו פחות, ואז נחזור. חייבים לטעום משהו שנראה ומריח ממש טוב. יאללה, בהצלחה. מה זה? רק שמתי. רק שמתי. הופה. וואי, ששבש! וואי! איזה ששבש! איזה ששבש! אליפות! אליפות! תן, תן! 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 הופה! הופה!
יאללה בס. הופה, הופה. וואו וואו וואו. יאללה בס. שרה, תגידי יאללה בס. הופה. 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 יאללה בס. אמיגוס, מה שראיתם עכשיו זה 10 דקות בגן עדן. נקודה חדשה שבאנו לבדוק אותה, לטעות על קנקנה. רק לטעום חבר'ה, לא לעשות שם סשן שלם, רק לטעום, להרגיש את הטעם הטוב הזה. והיה טעם ממש טוב, אנחנו לא גרידים. טעמנו, אהבנו, התלהבנו. נלך לאכול משהו, נחזור לנקודה שהיינו בה קודם, נסיים בת היום, ואולי בעתיד נחזור לגן עדן. אליפות. סקת צהריים, טייק אווי של וולט. הפעם שרה לא הכינה כלום, התעצלה מאוד, טייק אווי של וולט. יש פה פיצה, יש פה המבורגר, יש פה מג'פניקה, גם הזמנו קצת. נכון? אוכל סיני, תאילנדי, דרום קוריאני וסנגלי. שיהיה בתיאבון. סתכל! זה משהו טוב, דודו. כן. לא, יש משהו. זה נראה לי מהבטן. לא, יש. יש. זה לא מושט. לא טוב. הופה. פילינאז'. רגע, עוד מעט נראה אותו לדודו. רגע. בילינאז'. בוא נדליק אותו על המטה. איזה קרפינאז'י, אליפות. חברים, מוס, הגיע עוד קרפיון? ברולר? לא גדול, אבל קרפי. הרבה מושטים קטנים, בינוניים, שרה חוגגת, מלכת הבוס, הבלתי מעוררת. הנה עוד קרפי. לסל ובסוף ישוחרר כנראה. תענוג. מה דודו לבדוק? שרה לבדוק את הרולר? כן. שרה קובעת. כן. החוט רפוי. רפוי, אבל זה לא גדול. אבל יש דג, הוא יפריע לך לגדולים. טוב, אני אלך עם הפיתיון, כי צריך להחליף פיתיון בטח, לא? יכול להיות דרך אגב. מה אתה אומר דודו? שרה, מה את אומרת? מושט. אני אומר קרפיון. יאללה, לקחתי צ'אנס. יש משהו. קרפיון. איפה הרשת? הרשת פה. לא בומבה, אבל קרפיון. לא, אבל הנה, מתחילים לבוא. לא. תראה איזה מושט. שרה. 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 תראי איזה מושט. דודו. עכשיו תבינו, יחס גודל. אליפות! חבר'ה, הייתי בטוח שזה קרפיון. הגיע מושטז'י יפה. חתיך הורס. ג'יימס דין. נשים אותו בסל ואחרי זה נראה. שרה תאכל אותו סביצ'ה, מחבת או שנשחרר. בואו נראה. תענוג. חבר'ה, אנחנו סיימנו את הדייג. היה נחמד, לא היו הרבה גדולים, אבל הנה באו כמה יפים. ברולר, בבוס, חברותא, דודו ושרה. ואני החולה נפש הראשי. לא בריא. תראו איזה יופי של דגים. שרה החליטה לחון אותם ולשחרר אותם. שרה, נכון? כן. אלופת העולם, חבר'ה, היה אחלה כיף, אחלה דייג. נתראה בסרטון הבא. אדיוס!